ברוכים הבאים לטראבלור, המהפך החברתי הגדול בעולם בתחום התיירות. אם אתה רואה את הסרטון הזה, סימן שגם אתה רוצה ליצור הכנסה נוספת, סימן שגם אתה רוצה לצאת לחופש כלכלי, ובדיוק בשביל זה הוקמה החברה טראבלור. טראבלור הבינה את הקושי שיש בלהקים עסק קטן, בעקבות שרוב העסקים הקטנים עברו לרשתות ענק ורכישות ברשת. זה בדיוק הבעיה שיש לרוב העסקים הקטנים. בעבר אם היינו רוצים לפתוח מכולת, אז היינו מתחרים במכולת שלידינו. כיום אם אנחנו נפתח מכולת, אנחנו נתחרה בסופרים גדולים ואתרי אינטרנט שמשווקים דרך הרשת. אם היינו רוצים לפתוח חנות בגדים, היינו מתחרים בחנות שלידינו. אבל כיום אנחנו מתחרים במותגי ענק שמשווקים גם ברשתות ענק וגם באינטרנט. אם בעבר היינו רוצים לפתוח סוכנות נסיעות, היינו מתחרים בסוכנות נסיעות שלידינו. אבל כיום אנחנו כבר לא יכולים, כי אנחנו מתחרים מול אתרי תיירות ענקיים בכל העולם. וזה בדיוק הקושי שיש לעסק קטן, כי יש לו כוח קנייה יותר קטן, ואז בעצם המחיר גם יותר גדול מהרשתות הגדולות. אם זה מבחינת הייצור, משלוחים, הכל יותר יקר לעומת הרשתות הגדולות בעולם. טראבלור הבינה את הקושי שיש לרוב העסקים הקטנים, ובשביל זה היא הקימה את הקונספט המהפכני, את הסטארט-אפ המהפכני הזה. קצת על החברה לפני שנסביר על הקונספט. החברה הוקמה בסוף שנת 2014, ממוקמת בגבעת שמואל ישראל, חברת בעלת הון עצמי. מייסד החברה הוא יוסי כהן, יזם ואיש עסקים. כמובן שיש את כל הצוות שעובד ומלווה את החברה, אם זה יעקב דיין מנהל צוות פיתוח, אריה ארמון מפתח תיירות, צבי שחר, שירה כהן, יהודה פחימה וכן הלאה. החברה בחרה להתעסק דווקא בתחום התיירות, כי תחום זה מגלגל למעלה מ9 טריליון דולר בשנה. אם נשווה את זה לתעשיות דומות, וולנס וקוסמטיקה מגלגל 226 מיליארד דולר בשנה, שזה אפילו לא טריליון אחד. אוקיי, זה התעשייה שמגלגלת 9 טריליון דולר בשנה, התעשייה הרביעית בגודלה בעולם, וכמובן גם חוקית. למה עוד בחרנו להתעסק בתעשייה הזו? אין צורך במלאי, אין השקעה במוצר, אין סיכון כספי, הכל מנוהל בקלות מכל מקום בעולם דרך האינטרנט, העסק החוקי והרווחי ביותר בעולם, תחום המתקדם ביותר מבחינה טכנולוגית, ורווחים מיידיים על כל מחירות שאנחנו עושים, אנחנו מרוויחים כאן ועכשיו. כמו שאמרנו, אם אנחנו היינו פותחים את העסק הזה לבד, אתר תיירות לבד, אז היה לנו את הקושי לבוא ולהתחרות מול מותגי ענק שמשווקים ומוכרים כל יום מיליונים, והכוח קנייה שלהם הוא הרבה יותר גדול. טראבלור הבינה את העניין שעדיף 1% מ-100 אנשים מאשר 100% מאדם אחד. זה אומר, אם אדם אחד יכול להשקיע מעצמו לצורך הדוגמה $150 בחודש עבור שיווק, פרסום, עם ה-$150 האלה זה ממש קצת בשביל לייצר רווחים ולהפוך להיות מותג בינלאומי. אבל אם 1,000 מפיצים, כל אחד ישים $150 בחודש, יצא כבר תקציב פרסום ושיווק $150,000, זה כבר הרבה יותר מ-$150 בודדים. ועם זה כבר אפשר להתחיל לפרסם בטלוויזיה, ברדיו, כמובן במדינה מסוימת. את היעד הזה כבר כבשנו, עשינו אותו במדינת ישראל, ועכשיו אנחנו ממשיכים ליעד הבא שלנו, לכבוש את כל העולם. היעד הבא של החברה הוא להגיע ל-25,000 מפיצים, שכל מפיץ, התשלום החודשי שלו עבור פרסום ושיווק הוא $150, שביחד זה יוצא למעלה מ$3 מיליון תקציב פרסום חודשי. היעד אחריו הוא להגיע ל-50,000 איש בכל העולם, שזה יוצא למעלה מ$7 מיליון תקציב פרסום ושיווק. אז קודם כל יש לנו פה כוח כלכלי עצום, שזה 50,000 מפיצים. כל חודש זה יוצא לנו בשנה $90 מיליון עבור פרסום בגוגל, ברדיו, בעיתונים, טלוויזיה וכדומה. זה כוח אחד שיש לנו לעומת המתחרים. המתחרים שלנו, מהמחירות שהם מוכרים את התיירות, מהרווח שבא להם מהתיירות, אותו הם לוקחים עבור פרסום. אצלנו גם אם אין לנו רווח, אנחנו עדיין יכולים לפרסם ותמיד להיות בפרונט. זה כוח ראשון. כוח שני שלנו זה הכוח החברתי. 50,000 מפיצים שכולם עוברים קורס לקידום אתרים מקצועי על ידי מקצוענים בתחום, ואז כל אחד מאיתנו מקבל נישה שעליה הוא כותב ואותה הוא מקדם. לצורך הדוגמה, אני מקדם את המילה מלונות בברצלונה.
ישראל מקדם את המילה מלונות בברלין. כל אחד ואחד מקדם את הנישה שלו, כל אחד ואחד כותב פוסטים ברשתות חברתיות, משווק אותנו ברשתות חברתיות, ככה שיש לנו פה כוח עוצמתי, כוח חברתי עצום. אז בואו נעשה שנייה חשבון כמה זה היה עולה לנו בכסף אם היינו משלמים על זה. 50,000 מפיצים כפול שעה ביום, כפול 22 ימי עבודה, יוצא 1,000,000 שעות חודשיות, כפול $20 לשעה ממוצע, שכר ממוצע בארצות הברית, זה יוצא $20 מיליון. כפול 12 חודשים, זה יוצא $240 מיליון. זה אם כל אחד מאיתנו יקדיש שעה ביום. כל אחד מאיתנו יקדיש שעתיים ביום, יש לנו כבר $480 מיליון. זה הכוח שאנחנו חוסכים, וזה בדיוק הכוח החברתי שחוסך את כל הכסף העוצמתי הזה שאנחנו עושים, וזה מביא לנו גם את הפרסום העצום הזה, במקום לשלם את הכסף הזה. מעבר לזה יש לנו עוד כוח, שהוא כוח המחירה האישית. סוכן נסיעות בעולם, פחות או יותר, משווק תיירות בערך $100,000. אם אנחנו ניתן לכם כלים שמלמדים אתכם איך לפתוח דף עסקי, איך לשווק תיירות, כל אחד שאתם מכירים ומדברים על תיירות, כל אחד יוצא לחופשה, אתם לא צריכים לשכנע אף אחד לצאת לחופשה, כולם יוצאים לחופשה, רק תגידו להם שיזמינו דרככם. כל אחד מאיתנו מוכר חופשה ביום של $500 ממוצע, כמובן יש חופשות $100 ויש חופשות $1,000, ממוצע $500, כפול 50,000 מפיצים, יוצא שאנחנו מוכרים ב$25 מיליון ביום, כפול 22 ימי עבודה, יוצא $550 מיליון בחודש, כפול 12 חודשים, זה יוצא לנו $6.6 מיליארד בשנה, שזה המון כסף מחזור, וזה רק, זה בלי שיווק, בלי פרסום, רק מה שאנחנו באופן אישי, כל אחד ואחד מאיתנו, מוכר לחברים, לדודים, למכרים, מפרסם בפייסבוק, בנוסף למה שדיברנו על הפרסום בטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות וכדומה. קצת נתונים מחברות מתחרות. חברת בוקינג לצורך הדוגמה, יש לה מחזור של $9 מיליארד, והרווח הנקי שלה הוא $2.5 מיליארד. זה בדיוק אותם $2.5 מיליארד שבמקום שבעל הבית אחד ייקח לכיס, או איזה כמה שותפים בודדים ייקחו לכיס, זה בדיוק הכוח לפרנס פה עוד מאות ואלפי משפחות בסכום הזה. אנחנו כבר נציג איך אנחנו מחלקים את הרווחים האלה לכל המפיצים שלנו. כשאתם מצטרפים אלינו כמפיצים, מה אתם מקבלים? קודם כל, בקופיס אישי פלוס מערכת CRM, בה אתם מנהלים את כל העסק, מאלף עד תף, שם אתם מוכרים את התיירות, אתם רואים כמה הרווחתם, כמה עשיתם, מה אתם עושים, הכל בתוך הבקופיס הזה. מעבר לזה אתם מקבלים אתר תיירות אישי, שבו אתם יכולים לשווק תיירות באופן אישי. לכל אחד יש קישור משל עצמו, אפילייט, הוא יכול לשווק אותו, לפרסם אותו. כמובן אנחנו מלמדים אתכם איך לעשות את זה. אתם משווקים אותו, וכל מחירה שבוצע דרך אותו בקופיס, יש לכם רווחים על זה, כבר ניגע גם בזה. מעבר לזה יש לכם עד 80% ממחירות תיירות באתר הכללי של החברה. באתר הראשי, זאת אומרת האתר הרוויח כסף, האתר הכניס כסף, טראבלור הכניס הכסף, טראבלור מחזירה למפיצים שלה עד 80% מהמחירות של התיירות. זה המון כסף. החברה הראשונה מסוגה בעולם שמחזירה למפיצים שלה עד 80% מהמחירות שהיא בעצמה מבצעת. מעבר לזה אתם מקבלים קורס לקידום אתרים אונליין, פלוס שיווק ברשתות חברתיות, כל זה אתם מקבלים ביחד. כמובן שהמחיר של זה גדל מחודש לחודש, כי כל חודש שעובר אנחנו הופכים ליותר חזקים, ועלות ההצטרפות למפיץ היא הרבה יותר יקרה. אז כמובן בסוף וידאו זה תחזרו לזה שהזמין אתכם לצפות בוידאו הזה, ותבקשו ממנו לדעת מה מחיר ההצטרפות נכון לרגע זה, וכמובן תצטרפו אלינו עוד היום. מה אתם מקבלים עוד בהצטרפות שלכם? זה סקירה כללית של קורס קידום אתרים, מבנה האינטרנט, מחקר מילות מפתח, איך לכתוב תוכן נכון, מבנה קישורים, שיווק בפייסבוק וכן הלאה, כל מה שקשור ל-SEO, קידום אתרים. ממה אתם יכולים להרוויח בפועל? קודם כל, כמו שאמרתי, עד 80% ממחירות תיירות באתר הכללי, ופה נתחיל לפרט. זה עובד לפי דרגות. הצטרפתם אלינו, אתם כבר מקבלים 50% מרווחי החברה. זה אומר שאם החברה הרוויחה
מיליארד דולר, אז חצי מיליארד דולר מתחלק בין כל המפיצים. עוד 30% מתחלק בין כל אלה שעזרו לחברה טיפה יותר מכל אותם אנשים הרגילים שרק הצטרפו ולא עשו כלום. עוד מעט אני אסביר איך אנחנו עולים בדרגות ומקבלים יותר אחוזים. אופציה שנייה להרוויח כסף, כל אחד מאיתנו מקבל אתר משל עצמו, שבעצם אותו הוא יכול לשווק לחברים, לדודים, למכרים בפייסבוק, בטוויטר, בוואטסאפ, או בכל דרך כזו או אחרת, וכל מי שיזמין דרך האתר שלו תיירות, הוא ירוויח 50% מהרווח הנקי על אותו עסקה. לצורך הדוגמה, יש רווח של 20% ומכרתם חופשה של 10,000 שקל, אז יש שם רווח נקי של 2,000 שקל. על הרווח הזה 1,000 שקל הולך אליכם, ו1,000 שקל מתחלק איתכם ויחד עם כל השותפים. מעבר לזה, יש עוד אופציה להרוויח כסף, מזה שאתם עוזרים לחברה להתקדם. כמו שאתם מבינים, בשביל להגיע ליעד של 50,000 איש ושל 20,000 איש או 25,000 איש, אנחנו צריכים לצרף מפיצים. ובשביל לצרף מפיצים צריך לעבוד. ועל זה החברה מתגמלת אתכם כאן ועכשיו. כל צירוף מפיץ שתצרפו, תקבלו על זה תגמול, כמובן חד פעמי, כולל בונוסים שהחברה מתגמלת בשביל שיהיה לנו תמריץ לצרף כאן ועכשיו. כמובן שזה גם מה שמעלה אתכם בדרגות, עוד מעט ניגע בזה. בואו נעבור לאתר שלנו קצת ונראה איך הדברים קורים בפועל. אז קודם כל זה אתר התיירות שלכם, אתם יכולים לראות, זה אתר התיירות של טראבלור. יש פה מלונות בכל העולם. זה לוח הבקרה של כל אחד ואחד, זה לוח הבקרה של כנרת שלום לצורך הדוגמה. פה אנחנו רואים בעצם את כל המחירות שהחברה עשתה. פה אתם יכולים לראות את סך כל המחירות. פה זה ממש לפי חודשים, הגרף לפי חודשים. פה יש לכם הודעות חשובות. פה אתם יכולים לראות מה הרווחים שלכם מהחברה. אז אתם יכולים לראות שלכנרת יש 669 שקל ממחירות באתר הכללי. אוקיי. זה הפרופיל, כל אחד ואחד יש פה את הפרופיל שלו, שהוא פה מעדכן אותו. יש לכם פה מידע, את הצוות שלכם שאתם עובדים איתו. התוכן שלכם, כל אחד מקבל תוכן שעליו הוא כותב, כמובן אחרי שאנחנו מלמדים אתכם איך לעשות את זה בצורה הטובה ביותר, אז כל אחד מנהל את התוכן שלו. אתם יכולים לראות, ככה זה נראה פחות או יותר, כל אחד ואחד כותב פה על העיר שאותה הוא מקבל, או על מלון שאותו הוא מקבל, ועל זה הוא כותב את התוכן. יש לנו כוח חברתי עצום, מבחינת זה שאתם יכולים לראות פה, על כל פוסט ופוסט שטראבלור מעלה, יש 258 שיתופים, כמות לייקים. אותו דבר, אתם יכולים לראות פה על כל הפוסטים שלנו 273 שיתופים, 372 לייקים, 261 שיתופים, 303 לייקים, וכן הלאה וכן הלאה. עם תקציבי הפרסום, מי שמנהל את תקציבי הפרסום, נכון לכיום חברת באומן בר אבנאי, שזו חברה מובילה בשוק. אנחנו נראה עכשיו כמה פרסומות שהפקנו, פרסמנו אותם בטלוויזיה, בערוצים 10, ערוץ 2, כמובן כיום רוב הפרסום מתבצע במדינת ישראל, ולאט ולאט הוא מתרחב עוד ועוד בעוד מדינות. זה סרטון שהופק ופרסם בערוץ 2, בערוץ 10. רק בטראבלור, מלונות 4 כוכבים בבייג'ין, במחיר מצחיק. טראבלור, מלונות שווים, במחירים מצחיקים. רק בטראבלור, מלונות 4 כוכבים במוסקבה, במחיר מצחיק. טראבלור, מלונות שווים, במחירים מצחיקים. וזה סרטון אחרון. רק בטראבלור, מלונות 4 כוכבים בלונדון, במחיר מצחיק. טראבלור, מלונות שווים, במחירים מצחיקים. החברה כמובן עושה קמפיינים ממומנים בפייסבוק, בגוגל, בכל הרשתות החברתיות, באינסטגרם, ביוטיוב, ומפיצה את האתר בכל מקום אפשרי. פה תוכלו לראות תחשיב
לפי אחוזים ולפי הדרגה שלכם. אז כמו שאמרתי, אם הצטרפתם אלינו, אתם מצטרפים והופכים למפיצים. מפיץ מקבל 50% מרווחי החברה הנקיים. בואו נבדיל. יש רווח אם אתם מכרתם באופן אישי תיירות. אם אתם מכרתם באופן אישי תיירות, על כל מחירה שביצעתם יש לכם 50% מהרווח הנקי של אותו עסקה. מעבר לזה, אם עכשיו החברה פרסמה בטלוויזיה, ברדיו, בעיתונות, מישהו החליט לרשום טראבלור בגוגל והגיע לאתר החברה, או שהוא הגיע דרך הפרסומות שהחברה פרסמה והגיע לאתר החברה ורכש חופשה באתר החברה, 50% מהרווח של אותו עסקה הולך לכל המפיצים, לכולם ללא יוצא מהכלל. אז אם אנחנו לוקחים פה רווח נקי של חברת בוקינג, לצורך הדוגמה, ולוקחים מזה 50%, מיליארד 250, לכל מפיץ בדרגה הנמוכה ביותר, יש רווח של $25,000 בשנה, שזה יוצא למעלה $2,000 רווח בחודש. זה אם אתם בדרגה הנמוכה ביותר. כמובן שזו השערה שאנחנו לוקחים אם אנחנו מגיעים באמת, ואין שום סיבה שלא נגיע. יש לנו פה כוח עוצמתי, כוח של 50,000 מפיצים, שזה המון המון המון. כמובן כל ההשערה הזו נעשתה לפי המדד שעבדנו בישראל, שלפי איך שעבדנו בישראל, ככה אנחנו משקפים את זה לעולם. אם עזרתם לחברה וגייסתם עוד 4 מפיצים, אתם עולים למפיץ בדרגה 2. מפיץ בדרגה 2 מקבל 5% נוספים מעבר ל-50%. שזה אומר, קודם כל זה 5%, אבל הם מתחלקים בין פחות אנשים, כמו שאתם רואים. בין 10,000 איש. שזה פלוס למה שהוא קיבל בדרגת מפיץ. זה יוצא כבר $37,000 בשנה. ואם אתם מסתכלים על דרגה 3, שזה אומר שעזרתם לעוד אחד מהצוות שלכם להפוך לבכיר, אוטומטית אתם מקבלים עוד 5%, כמובן שאתם מתחלקים עם פחות אנשים, וכן הלאה וכן הלאה. ככה זה הדרגה הגבוהה ביותר שאתם יכולים לקבל פה. כמובן, זה אם אנחנו הולכים לפי הרווחיות של בוקינג. גם אם תורידו $1,000,000,000 ותגידו שנגיע לחצי מהם, עדיין יש לכם פה רווחים משמעותיים וגדולים. אתם יכולים לעשות לעצמכם את החישוב. אין שום סיבה שלא נכפיל ונהיה הרבה יותר, כי יש לנו כוח חברתי עצום שאין לשום חברת תיירות בעולם. לשום חברה אין 50,000 שאכפת להם שהחברה תצליח, שיעשו כל מה שצריך בשביל שהחברה תתקדם ותצליח. עד לכאן חברים, מה שאתם עושים ממש עכשיו, פונים לזה שהזמין אתכם לראות את המצגת הזו, מבקשים ממנו להצטרף עוד היום לטראבלור ולהוביל מהפך חברתי אמיתי הגדול בעולם בתחום התיירות. שיהיה לכולנו המון בהצלחה.